שלום כולם, כאן הוא מזרי, וברוכים באים לפרק הרביעי בעונה השנייה של מיינדזי. בואו נתחיל. טוב, אז כן, שלום כולם, כאן הוא מזרי, וברוכים באים למיינדזי. כן, אני פה בקרמי, בגלל שהיה בעיה בכל השרתים, הכל התאפס, נאלצתי להתחיל מחדש, ואז כן, הנה אני כאן. בואו ניכנס. אני אוהב את זה. תגיד. משהו פה. וואו, אני אזכור את זה. דן מגניב. עכשיו, קרמי זאת עיר מפרץ באי השני. עיר מפרץ באי השני, כן, של מיינדזי בעולם. אך, יופי, אין פה דיבה. אני יכול להגיע למים? כן, אני חושב שכן. בואו נקפוץ. יופי. נקפצים. נהדר! טוב, עכשיו אני רק להשיג קשת. נראה לי זה לא כזה קשה. וסומבים. טוב. זוז, אתה לא עולה. אתה לא עולה כי ברגע שתעלה אני יודע מה יקרה, דברים רעים. אתה נשאר במים. בגופה. עכשיו, איך אני הולך לזה? אוקיי, יש לי שם. או, זומבי. אתה נשאר במים גם. למה אני לא רוצה אותך? תחטוף נייר. אתה רוצה לבזבז עליך את החרב. נו באמת. או, טבע, נכון, טבע. לא. יכולים. אני כל כך יוצא ככה. או, לא טוב. אני אסתדר. בוא נעבוס עם הפעה הזאת שם. אני מקווה שנצליח. אוקיי, יש שם... לא? אוקיי. אוקיי. סירה. נחמד. יש פה משהו. או, טבע. או. הרבה דברים, נחמד. אה, הייתי גם את זה. נחמד. או, יש לנו את הפיסטון. מה זה? רק זה. טוב, נסגור את זה. לא רוצה שום צרות. זה. אז כאילו, חרחי תותח. טוב. חרחי ירי, כן, כך קוראים להם. נחמד. נצא דרך פה שיש... יש מדרגות, אוקיי. אוקיי. ראיתי שיש פה גם בנדיטים, אני אנסה להתקל בהם. אני לא מצויד לגמרי. נאכל את זה, נאכל את זה. לא יודע מה זה. בסדר, אוקיי, מדהים, זה היה מדהים, לא, זה היה מדהים. אתם לא. זומבי בקערה! זומבי בקערה! זומבי בקערה! תמות, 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 גם אתה. סקרין שוט? מדהים. כן, עכשיו איזה ירידה. עכשיו להרוג אותך. וואו! חליפת קפיצה. אוי לא, אני בלידינג. יש לי את זה, יופי. יש לי עוד אחד. אני חייב לעלות חיים. אם בנדיטים רואים אותי. מה סייף לוג אאוט? לא, עכשיו. ראיתי את זה. אני חושב שהתחיל להתקדם לכיוון המנשון. הנה, באמת שם סימנתי את זה. זה הפעם הקודמת שלי. יש שם אחוזה מגניבה עם מלא שיקוי חיים. אני חושב שאני אסתדר שם בגלל זה, כי יש שם את השיקוי חיים בכל זאת. זה יעזור לי. אני חושב
חושב שיש ספאון של אנשים קרוב לאזור, אז וואו, לג. מה, זה היה טען את כל העולם החדש? לא, אני אשתה, אני אשתה, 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 אשתה. אוקיי, בואו נמשיך. טוב, לא כזה רחוק, אני מניח שמסתדר. יש לי מספיק, לא, אין לי מספיק אוכל. בסדר, אוכל מלא, אני מספיק להגיע לשם. וכם שידע, יש לי שיקוי חיים. המון, אני פעם גדולה של שם הרבה. אני מקווה לא להתעכב בזומבים. אה, מרפי, הם מכים בי שוב. לא הזומבים, אה, תקי מרפי. כן. פאקינג בנדיט, אוקיי. הדרך מובילה שם. פעם לא ראיתי שם דרך, אוקיי. יש שם גשם מגניב כזה. הזומבים האלה מציעים יותר מדי מהר. טוב, זה לא כזה רחוק, אני מניח שנעשה משהו. קודם כל, עכשיו בזמן שאני הולך, אני רוצה לדבר על זה שאין לי הרבה זמן לעשות סרטונים. אני מנצל הרבה רגעים, ולפעמים פשוט אין מצב רוח, כי אתם יודעים, אי אפשר להקליט סרטון, מי שיש לו ערוץ יודע, אי אפשר להקליט סרטון אם אין לך מצב רוח. הנה עכשיו אני צריך להקליט סרטונים במצב הרוח הכי טובים שיש. אתה לא יכול פתאום להקליט סרטון שיש לך מצב רוח, זה יצא ככה. נגיד, שלום כולם, כאן אני מעזרי. זה סרטון נחמד של מיינזי. אוקיי, אוי זומבי. אוי. אוי זומבי, אוי ואוי. אוי, זה לא טוב. כן, אז ככה נשמע בעצם סרטון של מישהו שאין לו מצב רוח. זה נשמע לא טוב, אני אישית לא הייתי סופר בסרטון כזה. צריך להשמיד, להכניס משמעות בדברים, או לפחות משהו, כאילו. אתה לא יכול לעשות סרטון, או לברוח מזומבים, אוקיי, לברוח, לברוח, אחי, פיס. מקווה שהוא לא יהיה אח שלי, אה? זומבי, עזב אותי? לא, הוא ראה אותי. טוב. מקווה שהוא לא ינסה לרדוף אחריי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, מה אמרתי? אה? הבטחתי שיקוי חיים או לא? טוב. קוראים לי. אני חושב שאני אעשה הפסקה פה. טוב, אני חוזר עוד שנייה. וחזרתי, האמת שזה, אני מציין את זה יום אחרי. כן, מי שיודע, אתמול, יום שלישי, היה בעיות בשרתי של מיינקראפט עצמם, מיינקראפט.נט. ו... איך להגיד את זה? לא היה אפשר להיכנס כל שרת, שום שרת בכלל. אז אני אמשיך לחפש פה שיקוי חיים, כי אין לי שום דבר כרגע. בואו נראה. שום דבר, בית יפה האמת. נראה את זה פה, לא. אוקיי, אני חושב שנמשיך, אני יודע ששמה יש את הסוואנה. כן, שמה. לא. יש בעיה שנייה בכל הדיסק. אני כבר חוזר. טוב, חזרתי, נשאר מקום בכונן לקצת זמן, אז אני לא חושב שאני אקליט הרבה. אני חושב שאני אתקיים לשמה, כבר אמרתי. יש שם את הסוואנה, את כל האזור של הסוואנה. עכשיו, אני אכין כבר עוגיות, יש לי פה. יופי. ירידה בטוחה עכשיו. אוח, גשם. מה זה שם? קבר? אין לי איירון שאטל, אז לא משנה. אוקיי, בואו נרד. ואני אתחיל להתקדם משם. יש לי אוכל, צדה הדרך, אופס. אוקיי. זה בכיוון ההוא, כן. כן, כיוון ההוא, כן. כן. זום, בואו נסדר את זה. גם יהיה במעלה. אוקיי. יופי. כן, אני לא חושב שזה בכיוון הזה.
וואה, זה אי שני של מיינד, קרמי, כן, קרמי זה העירה הזאת שם. היינו בה רגע. וואו, די עם הלאגים. וואו. פוצץ פה. אוקיי. אוקיי. אני די בטוח. וואי. וואו. מה זה? אני שונא את זה. איפה זה? כיוון אור. כן. הנה אנחנו מתקרבים לסוואנה, אתם רואים במפה? מתחיל להיות פחות עצים. כן, אנחנו מתקרבים. וואו. טוב, אני אטפל בלאגים האלה וכבר חוזר. טוב, אז אני מקווה שזה היה הפעם האחרונה. טוב, נתקדם טיפה על הכיוון הסוואנה, אתם יכולים לראות, יש פה... טוב. יש פה את הנהר הגדול, יש פה נהר בסוואנה הגדול. אני רוצה להתקדם לכיוון הזה, כי יש שם עיירה. נראה איך זה יסתדר, אם אתם רואים הכל איזה... לא, זה הכניסה לסוואנה רק, אוקיי. זה לא הנהר הגדול. הכל פה זה, אתם רואים. חייב לשתות. טוב ששמתי לב. אוקיי. מה זה שם? עץ מגניב. עוד לא עץ מגניב. נראה לי זה פה עיירה. שלום זומבי. לא, אני לא אוכל עכשיו. מקום מגניב. נחמד. הכל שטוח פה. הנה, עלייה. אני לא רואה שום דבר. אולי אני אבדוק במפה. תנו לי שנייה. אני אבדוק באינטרנט במפה. אוקיי, זה נפתח. mindz.net/map. אוקיי. שום דבר, אוקיי. מקווה שלא יקפוץ עליי זומבי עכשיו. תיתן דף. תיתן. mindz.map. אוקיי. אז אני בנקודות ציון שלי. לא רגע, יש לי פה. 2600 נגיד, ו-38. טוב. נראה. 2600 ו-2600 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 ו-
אני יודע איפה אני. טוב. צריך להתקדם לכיוון צפון. וחזרתי, וואו, זה היה מהיר. הרבה צירות בפרק הזה, אני מקווה שלא יהיו עוד. צריך להתקדם טיפה צפונה. אוי, לאג ספייקס. רק טיפרתי, לא יהיו הפסקות, אה? אוקיי, הלאגים מסתדרים. יופי. מקווה שזה לא יהיה יותר מדי בעיה. כן, פה האגם הגדול. יופי. יופי, טוב. אז בואו נלך צפונה, צפון, נכון? אי, כן, צפון. זה באזור הזה נראה לי. אני אבדוק עוד פעם, מקווה שזה לא יעשה לי קראש. כן, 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 זה בסדר. טוב. זה הפסקות נראות כאלה. אני אמור להפסיק להמשיך ליד האגם הזה. אמור להביא אותי לעירה. אבל בסדר, אנחנו לא במצוקה, יש מים, יש אוכל, יש חלב. חלב זה נגד infected. פעם אחרונה אמרתי הרבה פעמים infected. טוב, אני אשתה ואצא לדרך. זה לא רחוק, זה ב... אנחנו מינוס 200. בסדר, אנחנו מתקרבים.
זה משהו פה כמו מינוס 500. אני אסמן שם גם איזה. אוקיי. זה בכיוון ההוא. מה זה פה? עץ, בטח. אוקיי. זה בכיוון הזה. כן, אוקיי. נמשיך. אני בטוח שאני אראה את זה מקרוב. כשלא יהיו פה זומבים. כרגע אני לא רואה פה הרבה. מוזר. או, לאגים. וואה, מצטער חבר'ה. יש הרבה לאגים. אבל נראה לי נגיע לעירה הזאת ובזה נפסיק את הפרק. כי אין הרבה זמן ויש לי גם מבחן מחר. נסתדר, נסתדר. אני ארוץ, אין לי כוח. איפה אני? 400. זה ב... יופי. קדימה, עוד 100 בלוקים. 100 בלוקים. הנה! יש. סוף סוף. לא, לא לאגים עכשיו, אני רואה זומבים. למה לאגים עכשיו? תרגו לאגים, תרגו, זה בסדר. הכל בסדר, אין מי עכשיו. לא, 30 FPS. לא טוב. לא טוב, זה שער. אפיה. יאללה, בואו נסמן אפיה. סליחה על הגזענות. כן, סליחה על הגזענות, בואו נסמן. צבע, אני רוצה... לא, אני רוצה ירוק. ירוק זה זה. כן. אפיה. אני מקווה שכן. טוב, וזה הכל היום חברים. כאן הוא מזריף, ותודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. יאללה ביי.